לכולם, ואתם בערוץ יוטיוב העולם של רבקה. והיום לאחותי יש יום הולדת. כן, לאחותי יש היום יום הולדת. תרשמו בערוץ מזל טוב, היא בת 5. ותרשמו גם בתגובות כמה אתם תתנו ללוק שלי. יש לי נעלי ספורט כאלו. רגע, איך להראות לכם? הנה, נעלי ספורט כאלו. חולצה אוברסייז מזוהה חדשה, 2 צמות וחצאית ג'ינס כזאת ארוכה. אז קודם כל הולכים לאכול כי אני רעבה רצח. אז בואו איתי. אחותי לבחור עוגה, יש כאלה ככה, כזה יש. אחותי עכשיו בוחרת ונקנה, ואז נלך לאכול. זה מה שאני בחרתי, פיצה ורוטב 1000 עין. כן, אני מזרה, אני אוכלת פיצה עם רוטב 1000 עין. סלט. אחותי, זה פיצה שהיא בחרה, ובינתיים בחרנו את זה. אחרי זה נקנה לאחותי עוגה ונקנה דונלסים וכמה דברים קטנים ואייס קפה. זה אח שלי קנה. ככה הכל זה נראה בינתיים. ההורים שלי קונים, ואחרי זה אנחנו נלך לקנות משהו טעים, ואחרי זה נמשיך. הפיצה, הנה הסלט, ונתנו לנו למנדה כי הזמנו פיצה. תבואו לדני, זה מאפה ממש טוב. אני קניתי אייס קפה מעורבב קטן, דונלדס פיסטוק. אחותי לקחה גם, וגם היא לקחה דונלדס כזה שוקולד. אח שלי לקח אותו דבר, ואייס קפה מעורבב גם קטן. רגע, היא לא ענתה לי, חכי, אני אנסה לבדוק לבד ב... הבלון של אחותי התפוצץ, אז קנינו לו כזה, וקנינו סקוויש של סטיץ' כזה, ואח שלי קנה משהו ממיינקראפט, סקוויש כזה חמוד של סטיץ'. ובואו נתראה כבר בסרט, בקולנוע. אז עכשיו קנינו בלון של דובי, ואחותי קנתה בלון של כלבים כאלה. ועכשיו אנחנו אולי ניסע לקולנוע. אז אנחנו חזרנו למכונית. הנה הפנדה שלי, והנה הבלון של אחותי. אז הצטלמנו עוד בברשה כזאת, ואחותי קנתה. שלום לכולם, אני חברה של רבקה. היא אחותי והיא קנתה בובה. כן, בובה כזאת. כזה. ויש לה כזה. קרן. תראו, הכי מגניב, שאם נגיד, אם נעשה ככה. ויש עוד. דוש покажи, поверни. ויש. הנה, תראו, יש שם בובה כזאת, ואם נגיד לקחת את הביצה, לקחת אותה ככה, אז יצא משם, כאילו, יעשה כאילו, לא משנה. ויש פה... ואתם לא ראיתם. הנה, הוא ממש גדול, נו, אבל קטן. הוא גדול, נו, אני לא יודעת מה זה. אז עכשיו נפתח את זה ונחזור אליכם. הצלחנו לקחת את הקרן, גם כבד וגם ותראו איזה יפה זה. סוללות, אתה יכול לבדוק באתרים של סוללות. ובתוך יש את החיה שיצא לנו פה. אני אראה לכם. הנה, איזה חמוד, נכון? תכתבו בתגובות כמה אתם תיתנו לתינוק הזה. וכל המתנות האלו אני אראה לכם בבית, ואת אחת קרן הזה כבר הראיתי. אז הגענו לגולדה. תראו. Какой вы хотите? Картонный אחד? Шиман, что ты хочешь? Иди сюда. Говори быстрее. Да, ты первый. אני לקחתי פיסטוק וקרם עוגיות. אח שלי לקח פירות יער,
אבא שלי לקח פירות יער מפייסטוק, אחותי לקחה קוקוס ומנגו, ואמא שלי לקחה כל זירו. הגענו ששויים, סליחה על האור הזה, פשוט חשוך פה. אז הגענו מגרשים כמו שאמרתי, ובואו אני אראה לך מה יש פה. יש פה את אח שלי, יש פה, זה כאילו הקטן, ויש עוד גדול, יש פה מגלשה כזאת, פצפורת, כאילו יש פה גדול, יש פה ממש גדול, אבל הוא מקדימה, יש פה 3, ופה אחותי מתנדנדת. אז בואו נתראה בגמשושים הגדול. תראו איזה מגניב, יש פה כזה קטנים ולגדולים. הנה, זה מגניב כזה. שראיתם עד הסוף, אוהבת אתכם, תשימו לייק, תרשמו לערוץ, ואל תשכחו להפעיל את הפעמון. נתראה בסרטונים הבאים. וכן, חזרנו הביתה ועכשיו אני הולכת לישון. לילה טוב.